אם מסתכלים מקרוב על בתי ספר או על ארגונים ועסקים, מבינים שהרוב לא מבינים וגם לא נהנים ללמוד ולהתפתח. שלום לכם, שמי דובי וייס, ואני ראש המסלול בפיתוח למידה והדרכה בשילוב דיגיטל לחינוך ולתעשייה. אז איך מפתחים פתרונות למידה והדרכה כמו שצריך? בקלות, בשילוב כלים דיגיטליים שנמצאים לכל אחד ואחת מאיתנו בכף היד. במסלול נלמד אתכם איך להמחיש ולהעביר רעיונות ותהליכים, למשל באמצעות אנימציות. נראה לכם כיצד לתכנן פעילויות לימודיות אינטראקטיביות כדי להגביר את המעורבות והמוטיבציה של התלמידים העובדים. נציג לכם את הפוטנציאל האדיר של הכלים הדיגיטליים לתת משוב אישי לכל לומד ועל ידי כך לקדם אותו למקסימום שלו. כי למידה והדרכה חייבים להיות אטרקטיביים, חדשניים, אפקטיביים ואפילו מענים. היום, למידה והדרכה מתבצעים עם כלים דיגיטליים, וניתן ללמוד בכל מקום ובכל זמן, ולהתייעל תוך כדי התקדמות. במהלך הלימודים תפתחו לומדה ותתנסו בעבודה עם ארגונים עסקיים וחינוכיים. בסיום הלימודים תקבלו תואר ראשון ייחודי, וגם ניסיון מעשי ותיק עבודות. ואז תוכלו להשתלב כמפתחי לומדות ואתרים לימודיים, וכמפתחי הדרכה בארגונים עסקיים. כדי להתקבל לתואר אין צורך בידע מוקדם במחשבים או בגרפיקה. נבחרת המרצים המומחים שלנו ואני נלמד אתכם את כל מה שצריך לדעת כדי לרכוש את המקצוע הנדרש, המרתק והמתגמל, שנקרא מפתח למידה והדרכה בשילוב דיגיטל. הקריה האקדמית אונו היא המקום היחיד בארץ שמלמד פיתוח הדרכה ולמידה בשילוב דיגיטל במסגרת תואר ראשון בחינוך וחברה. וזה מה שיהפוך אתכם למפתחי למידה והדרכה הומניסטים, המבינים היטב בני אדם, ולכן גם כאלה שיודעים כיצד לגרום להם להבין ולמצות את הפוטנציאל שלהם.